שלום לדוקטור יצחק דרימר. שלום. סדרה של שיחות ותובנות על הרפואה האולטימטיבית שמביאה תפיסה הוליסטית של כאבים ופתרונם. מהו הרדר שהוא חלק מהקומה הבאה בתפיסת הטיפול שלך? אז כל דבר בעולם וביקום נמצא ברטט ותדר. רטט ותדר. כל דבר. זאת אומרת, במערך הקוסמי, במערך הגלובלי, אין דבר שלא נמצא בתנועה. הוא נמצא ברטט, והמהירות שלו תהיה התדר. עכשיו, התדר יגדיר את הרטט, ואז זה יגדיר בעצם את מה זה יהיה לפי המבנה המולקולרי שלו. ואם כואב לי משהו, זה אומר שהרדר שלי מה? יותר חלש, יותר סגול, יותר... איך רואים אותו, איך חווים את זה? אז קודם כל, הרדר הוא גם החותם אנרגטי אנושי קוסמי שלך. זאת אומרת, זה מה שמזין אותך, וזה מה שיגדיר אותך בתור בן אדם. זאת אומרת, זו האנרגיה שדרכה בעצם בסופו של דבר אני ניזון ממנה כבן אנוש? כשאתה מתקיים כבן אנוש, היא הופכת בתוכך, דרך המוח שלך, באזורים מאוד ספציפיים, היא הופכת בעצם לאנרגיה ביולוגית, מאנרגיה מידעית, קוסמית, לאנרגיה ביולוגית. ומהביולוגית היא בעצם מפעילה את הגוף שלך 24/7 כל הזמן, בצורה מושלמת. ברגע שאתה סוטה מהרדר שלך בגלל דברים שהם או פיזיקליים או תקלות פיזיקליות או תקלות עמוד שדרתיות שמעבירות המידע בין המוח לבין הגוף, או שאתה מזין את עצמך באוכל דלק שהוא שגוי, או שאתה חושב, מדבר ומתנהג באופן שגוי מהמחשבה שלך למעשים שלך, אתה מתרחק מהפוטנציאל של הרדר שלך. ככל שאתה מתרחק יותר מהפוטנציאל של הרדר שלך, חותם אנרגטי אנושי קוסמי שמגדיר רק אותך, אתה מתחיל לסבול, כי הגוף מתחיל לתת לך אותות שהתרחקת משם. זה כאילו שהתקרבת למעקה בטיחות שאתה נוהג. ככל שהתקרבת יותר ואתה נוגע בו, אין לך יותר סימנים בפח או מכות, וזה יסכן אותך, ואז אתה תדע לחזור למרכז. כשאתה לא מרודר לפוטנציאל שלך, אתה מתחיל לחוות כאב, חולי, פחד, חרדה, והכל ביחד. ואז עשוי להקליק, ליצור קשר ולבוא לאבחון, שגם אם אתה פחות מבין ברדרים, אבל זה חלק מהכלים שאתה בעזרת הרפואה אולטימטיבית משתמש בהם במרכז דרימר לבריאות אולטימטיבית. דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה.